פתיחה נכבדת, הרבנים הגאונים, כל אחד בשמו הטוב. זו הפעם השלישית שלי שאני מגיע לקריית שמואל להספיד חייל, ואני חוזר ואומר, אני לא יכול לדבר, אין מה לומר. דברי תורה תמיד טוב לומר, אבל הלב לא יכול להכיל ולהחזיק את הצער הגדול, וזה הולך ומתעצם. ההתבוננות והכאב הגדול הזה של משפחה שמקריבה קורבן לקדוש ברוך הוא, ומי שמתבונן יודע שהקדוש ברוך הוא ממש יורד לגנו וכותב שושנים, חיילים צעירים הטובים ביותר, היראי שמיים ביותר, הלוחמים מוסרי הנפש הגדולים ביותר, שממש הקדוש ברוך הוא עושה את זה בצורה מאוד מחושבת, בוודאי שלוקח אחד בשביל אלפים, לא בשביל עשרות. ורק ממה ששמעתי על המתנה הגדולה הזאת שנתן בורא עולם לעם ישראל, נקראת נתנאל, המפקד הנערץ, חבר האהוב, הבעל היקר, האבא הנדיר. אז ככה לעמוד ולהגיד ולהספיד, מי יכול לדבר? ומוריי ורבותיי, מה שצריך לעשות, כי זה רצונו של בורא עולם, נעשה בעזרתו יתברך. קהל קדוש, אנחנו בחודש אדר. חז"ל הקדושים אומרים בגמרא, כשם שנכנס אב ומעטים בשמחה, ככה כשנכנס אדר מרבים בשמחה. ואנחנו בחודש אדר. אם זה היה בחודש אב, אז ההספדים היו הספדים, אבל זה בחודש אדר. אז צריכים להבין אבל רבותיי את הקשם. מה זה קשם? כמו שמנכנס אב ממעטים בשמחה, אז ככה משנכנס אדר. בלי להגיד את הקשם זה לא מובן. אי אפשר להגיד פשוט משנכנס אדר מרבים בשמחה. אלא רבותיי, יש פה סוד גדול. משנכנס אב ממעטים בשמחה פירושו, אפילו שעדיין עוד לא הגיע תשעה באב, רק ראש חודש אב, כבר ממעטים בשמחה. אז גם ראש חודש אדר אותו דבר, עוד לא הגיע פורים, אבל כבר מרבים בשמחה, וזה נאמר בוודאי לכולם וגם על אדר א'. אבל רבותיי, יש פה עוד דבר יותר עמוק. כמו משנכנס אב ממעטים בשמחה, וככל שהשנים עוברות ואנחנו לא נגאלים, אז אנחנו בצער גדול ואומרים לעצמנו, למה ריבונו של עולם אנחנו בגלות סובלים בצער גדול מאוד, והצער הוא כואב והפצע מדמם והלב שוטט, אי אפשר לשתוק עוד. אז זועקים לבורא עולם, כבר עברו גלות, כל שנה ותשעה ואנחנו מונים, השנה הזאת שנה 1900 וכולי, וחורבן בית המקדש שעדיין לא נבנה. ועכשיו רבותיי אנחנו צועקים ריבונו של עולם, אותו דבר משנכנס אדר מרבים בשמחה. פירוש הדבר, ככל שאנחנו יותר מתרחקים מחורבן הבית, כך זה להבין שיש בתוך חודש אדר איזשהו דבר מיוחד מאוד, שעל אף החורבן צריך להיות בשמחה. מה הקשר בין הדברים? אני אנסה להסביר רבותיי. הגמרא במסכת מגילה אומרת, שואלת המן מן התורה מניין, ואומרת המן העץ. שואלת הגמרא, אסתר מן התורה מניין, שנאמר ואנוכי אסתר אסתיר פניי מכם ביום ההוא. שואלים רבותינו הקדושים, אחד כתוב כאן אסתר. אסתר זה היה גילוי הכי גדול בעולם. המצב היה, המן הוא היה אסתר, אחשוורוש הוא היה אסתר, אבל מרדכי ואסתר זה היה גילוי. אז אתה קורא לאסתר על שם האסתר, זה גילוי, זה לא אסתר. אומר הבעל שם טוב הקדוש, ואנוכי אסתר אסתיר פניי מכם. אסתר אסתיר זה בחינת אני אסתיר לך את האסתר. מה פירוש הדבר? פירוש הדבר לשני פנים. מצד אחד אני אראה לך גילוי פנים, ואתה תראה סייעתא דשמיא וברכה והצלחה, ותחשוב שהכל חלק והכל הולך והכל מצוין והכל כמו שצריך. אבל לא, זה דמיון, זה לא אמת. ואנוכי אסתר, אני אסתיר לך את האסתר, אתה לא תראה את האסתר פנים. האסתר היא אסתר כואב.
ומצד שני, ואנוכי אסתר, אני אסתיר לך את האסתר שגם בזמן שנגזר עליך אסתר, אתה לא תראה אסתר. אני אעבור לך את האסתר לגילוי, ואז אני אסתיר לך את האסתר על ידי הגילוי. אני אנסה להסביר רבותיי. החטא הגדול והנורא, עץ הדעת. כתוב בו כמובן אדם וחווה, אבל מי שגרם לזה זה הנחש. הנחש קיבל כללה מהקדוש ברוך הוא, והכללה הזאת היא בלתי נשכחת ובלתי מובנת. אפה תאכל כל ימי חייך. זאת אומרת, כל הבעלי חיים שבעולם יצטרכו לטרוח ולהתאמץ ולעבוד קשה מאוד כדי להשיג מאכלים. אתה, הנחש, איפה שתהיה בעולם יהיה לך אוכל. זו ברכה וקללה. אומר רבנו הרמב"ן, אין לך כללה נוראה מזו שהקדוש ברוך הוא דוחה אפילו בעל חי שבעולם דוחה אותו. אני לא רוצה לשמוע אותך. מורה ורבותיי, אדם שמתחתן ויש לו אישה והאישה מבקשת תביא לי והוא נותן לה, תביא לי והוא נותן לה. יום אחד הוא אומר לה, קחי את הכרטיס אשראי, תעזבי אותי, תעשי מה שאת רוצה. הפסיקה הנתינה. כשבורא עולם אמר לנחש, קח הכל, אל תדבר איתי, לא רוצה לשמוע אותך, אין לך כללה גדולה מזו. כשאדם מקבל שפע והכל קיים והכל נמצא, מתי הוא מתעורר להיזכר שיש בורא עולם? ברוב שפע וישמן ישורון, מתי? אז הקדוש ברוך הוא מזכיר לאדם, אתה צריך אותי, אתה זקוק לי. מוריי ורבותיי, הקדוש ברוך הוא לא נותן לנו צביטות קטנות בתקופה האחרונה. בורא עולם נותן לנו סתירות לחי מצלצלות כואבות מאוד, וכל אחד ברגש שלו. כשאתה מקבל סתירת לחי מצלצלת, הוא קופץ וצועק לשמיים. למה? כל השן שלו מודלקת. אז לא סתירה כואבת לו, היוצא מן הסתירה כואב לו. כשאדם מתבונן לעומק, ריבונו של עולם, לא הסתירה כואבת לנו בלבד, העומק של הסתירה. מי נתן את הסתירה? למה דווקא במקום הזה, ריבונו של עולם? למה? זה אומר שאתה רוצה לנער, ויש לנו מה להתנער. ריבונו של עולם, רק תרחם עלינו, פתח לנו את העיניים ואת הלב, ותעזור לנו לעשות את הרצון שלך, שתאמר לצרות די. זה מה שצריך רבותיי עכשיו לעשות ולזעוק. מה אנחנו יכולים לעשות? כולנו כאן יושבי הצפון, יושבים פה כל אחד בביתו, בבית מדרשו, ומתפלל, אומר ריבונו של עולם, מה שהעולם מדבר ויודע לומר, המבינים אומרים שצריכים להתכונן. מלחמה קשה יכולה להיות, באמת רבותיי, כולנו יודעים מה יכול להיות, ואנחנו לא רוצים שזה יהיה, ואפשר למנוע כל צרה שבעולם. איך? לך כנוס את כל היהודים, לך כנוס את כל היהודים. רבותיי, הכינוס הגדול הזה של המאות יהודים הנמצאים כאן, ואנחנו נתכנסנו מן הלב, כולנו שוטטים עם הראש למטה, הלב כואב. הלך כנוס את היהודים, זה מה שאסתר צועקת לנו. כשיש אסתר פנים, כשאתה מקבל סתירות לחי מצלצלות פעם אחר פעם, לך כנוס את היהודים. אני לא מלכה את עצמנו, אבל אולי כי לא נתכנסנו לבדנו, אז בורא עולם כינס אותנו, ואנחנו עכשיו צריכים לנצל את הכינוס הזה, את הלילה הקדוש הזה, ולומר ריבונו של עולם, אנא ממך, תפסיק עם הכינוסים האלה. לא רוצים עוד כינוסים של להשאיר אלמנה ויתומים, לבוא שבורים. אנחנו רוצים כינוסים של בנייה, לא של שברון. כינוסים שנוכל להגיע משם לתכלית של עוד תורה ועוד יראת שמיים טהורה. זה רצונו של בורא עולם. מוריי ורבותיי, יש פה אנשים גדולים שיכולים להגיד לכם במה להתחזק. אני אומר דבר אחד פשוט, סדר פרשיות השבוע, תרומה, תצווה, זה בניין המשכן. כשבורא עולם חנך את המשכן סוף סוף אמר לו משה לאהרון, בקרוביי אקדש. בורא עולם כשהוא רוצה לחנוך דבר גדול וקדוש, הוא לוקח את הקרובים שלו, בקרוביי אקדש. אף אחד מאיתנו לא יודע האם הוא באמת קרוב לקדוש ברוך הוא כמו שהוא חושב, אולי פחות.
משה ואהרון, משה אמר לאהרון, חשבתי בקרובי הקדש ביו בך, אני ואתה גדולי הדור. כנראה שהבנים שלך יותר גדולים ממך. אם בורא עולם לוקח את החיילים האלה, הירא שמיים האלה, הצדיקים האמיתיים, רבותיי, אני רוצה שנבין את זה טוב. חייל שנכנס לעזה ומחזיק נשק בידו, הוא צועק לבורא עולם, ריבונו של עולם, אני רוצה לחיות. כשאתה עומד בנעילה ביום הכיפורים וצועק חותמנו לחיים, זה לא מתקרב לקמצוץ של הזעקה של אותו חייל שאומר, יש לי בבית אישה וילדים, אני רוצה לחזור הביתה בריא, אני רוצה לחיות, אני רוצה חיים. הוא צועק לבורא עולם, אני רוצה חיים, רוצה חיים. ואותו את החייל הקדוש הזה בורא עולם כותב, זה בקרובי הקדש, זה חנוכת המשכן, זה חנוכת המקדש. רק שאנחנו הקהל הקדוש והחי תן אל ליבו, אנחנו החיים צריכים לקחת ללב את הדברים ולהתחזק באמת. וכל אחד מאיתנו יודע במה הוא יכול להתחזק עוד, בתורה ויראת שמיים, ובעיקר בין אדם לחברו, לכבד כל יהודי בעולם באשר הוא יהודי, לאהוב כל אחד בעולם באשר הוא. ואם אנחנו ככה נשמור על האחדות בצורה הנכונה ולא לבקר אף אחד בעולם אלא רק נטו 100% אחדות, ככה בסייעתא דשמיא בעולם יזכה אותנו, שנזכה בקרוב ממש יקוים בכולנו ובעילה המוות הנצח ומחר השם אלוקים דמעם על כל פנים, ונזכה לראות בבניין בית המקדש שלישי ותחיית המתים בסייעתא דשמיא, ובורא עולם יראנו בשיבת השם ציון ברחמים אמן.